תגיד, איך נראה הסדר יום שלך פה? אני קם, אני אקח את כל התרופות שמביאים לי, בין סטרואידים לשמיעה או שכחי כאבים, אז אני מעביר את הזמן עם חברים, יושב, או מנסה לי לעשות איזה תחביב שיש לי, קצת לשמור על מה שיש לי בחיים. ואז יש את הפיזיותרפיה, או ריפוי בעיסוק, או פסיכולוגי, טיפול כלשהו. פיזו זה אהוב עליי, עובדים שם קשה. יש שם כל מיני מכשירים כאלה, מאוד גדעניים אפילו. וזה מאוד מאוד תלוי בנו, כאילו, כמה נשתקם, לאיזה תפקוד נחזור. מתי בפעם הראשונה פגשת את חברה שלך? באמת שהכרנו פה. היא באה לבקר עם חבר שנפצע. מה הפעם הראשונה שהכרנו בה, אבא שלי אמר, צילם אותנו כזה סתם, אמר לי, תראו איזה חמודים. אמרתי לו, אבא, עזוב, היא פה פעם אחת. וככה מפעם לפעם, היא באה עוד ועוד, היא תאהבה. ואני התפשרתי. סתם, לא. נפצעתי בקרם שלום בשביעי. זה היה קרב די ארוך, כמה שעות. כמה הרבה זמן עד שהפינו את הפצועים שלנו, כולל אני. בקצרה, מה שקרה זה שנכנסתי לתוך בית, חיכה שם חבל, נתן לי צרור, 5 כדורים, לא הרגנו אותו, אז הוא פשוט התקרב מהגינה, ומכמה מטרים הוא נתן לי עוד כדור, מוודא שאני מת, הייתי שחוב שם עם שלוליות של דם מסביבי. אני נפצעתי עקב פיצוץ, נפלתי מגובה. נפלתי והפסקתי להרגיש את הרגליים שלי. הייתי בכרם שלום ב-7 באוקטובר, נפצעתי שם בלחימה בבוקר מוקדם, ומאז הייתי בהדסה 3 שבועות, ועכשיו אני פה, כמו חגגתי פה 60 ימים. איך אתה מרגיש היום? היום אני מרגיש נפלא. אני מאוד שמח, כאילו, של עצמי ושל ההורים שלי גם, שצלחתי להגיע לפה. למדתי להעריך את החיים מחדש לגמרי. יותר טוב, הולך על הרגליים, עושה כבר תרגילים לאט לאט עם כדור. רוצים להצטרף לחבר'ה בפנים, אבל סבבה. כן, אתה כבר מחכה לזה? רק בגלל זה אני רוצה שהשיקום יהיה מהר. לחזור אליהם פנימה. כל השירות רצית להרגיש את ההרגשה הזאת של השליחות, להציל אזרחים ולהוציא אותם מתוך הממד. זו הייתה תחושה שאי אפשר להסביר במילים. אין כאילו זמן לנוח ברמה כזאת. כמה אתה יושב עם חברים, מכיר פה אנשים מדהימים. כאילו כן, אני פה עם צנחן בחדר, אבל אין באמת עכשיו איזה יריבות. מה הכי מפחיד אותך? שאני לא אצליח לעשות מה שעשיתי לפני. אם זה שאני משחק סנוקר, אני לא יכול להחזיק את המקל טוב, או סוני, שאני כרגע עדיין לא יכול לשחק. הדברים פשוטים, החיי היום-יום. אני בן אדם שמאוד חשוב לי, כאילו, הספורט, ואני מפחד מאוד שאחד מהדברים האלה לא יהיו לי ב-100%, שאולי אני אצלה, או... יש כל מיני מחשבות. צריך לחשוב בעיקר על רועי. מפקד שלי, זכרונו לברכה, רועי נהרי. הוא נהרג, הוא פתח את הדלת, התפוצץ רימון. הבן אדם הכי טוב שהכרתי בחיים שלי, הכי אופטימי, הכי חייכן שיש, והכי ערכי שיש. הוא אמרת שיש לך חברה. כן. חברה לצידי מאוד, מבקרת אותי המון. אני בהתחלה שנפצעתי, לא רציתי שהיא תראה אותי בכלל, כאילו במצב הפצוע, הנוש הזה. אז אסרתי עליה להיכנס אליי לחדר, מצטער פרח. אוהב אותך המון. הבנתי שגם חגגת פה יום הולדת. כן. מחכים מתנות גם אני רואה. קיבלנו איירפודס, קיבלנו אייפדים. הכי מוגזם שקיבלתי היה אייפד, אני חושב. גם אתמול יצא לנו לקבל איזה $100. והכי חשוב זה המכתבים וכל הילדים שנרתמו. זה מכרם שלום, תאמיר פה למעלה. שתי החלונות האלה זה של כרם שלום. וכל אלה זה מכל פה למטה, זה מכל התקופה. למה אתה מתגעגע? אני מגעגע סתם לשחק ספורט עם החברים שלי, לרוץ, אני מגעגע ללכת בטבע, למעיינות עם חברה שלי. לחזור לרוץ, לשחק כדורגל, להיות בטלפון, להחזיק אותו רגיל, אני עדיין לא יכול להחזיק את הטלפון. לחבר'ה בבסיס, לאווירה שיש בבסיס, הצחוקים, שכולם יושבים. אתה מצליח לדמיין את העתיד? יש המון תוכניות לעתיד. אני רוצה להיות מהנדס בניין, רוצה להתחיל ללמוד, רוצה לעשות טיול, רוצה להשתקם, רוצה לחזור ללכת. אני רוצה להמשיך בצהל. אני רוצה להתפתח, להיות בקצין. מקווה שהעתיד יהיה נורמלי יותר ולא בתוך עזה. איך אתה מדמיין את העתיד? לא יודע. אולי אני פיזיותרפיסט יום אחד. יש לנו השבוע דייט ראשון בחוץ. מה, לאן תלכו? מסעדה. אני בנאלי במשעממים.